כתוב, ולא תיסעו עליו חטא, בהרימכם את חלבו ממנו. והפרשה פותחת, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום אשר לא עלה עליה עול. אז להסביר את הסמיכות, בסוף הפרשה הקודמת מדברת על מתנות כהונה. מכל מתנותיכם תרימו את כל תרומת השם, מכל חלבו את מקדשו ממנו, ולא תיסעו עליו חטא. זה הפסוק האחרון. ולא תיסעו עליו חטא בהרימכם את חלבו ממנו. זאת חוקת התורה. אומר רבי אברהם פלאצ'י, הבן של רבי חיים פלאצ'י. הגמרא אומרת, בסוף מסכת סוטה, שאם עם ישראל מבטלים מצוות מעשרות, אז זה מה שגורם שניטל השומן שבפירות. זאת אומרת, לא יהיה המתיקות שבפירות יורדת, החלק הטוב שבפירות יורד, זה כבר לא מה שהיה. מה גורם? מה שמבטלים מצוות הפרשת תרומות ומעשרות. ככה המשנה אומרת בסוף סוטה. חכמים אומרים, הכשפים שיש, אם יש בעם ישראל כשפים, אז זה מה שגורם שזה נוטל את השומן שבפירות. עכשיו המדרש מביא בפרשה שלנו, בפרשת חוקת, ששאל מין אחד את רבן יוחנן בן זכאי, אמר לו, תגיד לי, מה אתם עושים? במעשה פרה אדומה זה נראה לכאורה כמו מעשה כשפים. מה אתם מביאים? פרה, שוחטים, שורפים, בא איזה תמה, אומרים לו שיספור שבעה ימים, ביום השלישי, ביום השביעי, מזים, זה נראה כמו מעשה כשפים. אז רבן יוחנן בן זכאי ענה לו מה שענה. כשהוא יצא, אז אמרו לו התלמידים לרבן יוחנן בן זכאי, לזה דחית בקנה הרצוץ, לנו מה אתה עונה? אמר להם, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואתה רשאי לערער אחריה. זה בלי טעם, אין טעם למצוות פרה אדומה. זהו, אנחנו עושים את זה, זאת חוקת התורה, ככה השם ציווה. אבל היה מקום לומר, כמו הטענה של הכופר הזה, שמעשה פרה אדומה זה מעשה כשפים. אז באת, לפי זה הוא אומר נפלא, באה התורה ואומרת לעם ישראל, תיזהרו, תפרישו תרומות ומעשרות, כי אם לא תפרישו תרומות ומעשרות, אז ינטל השומן שבפירות, הטעם הטוב שבפירות ינטל, ואז אתם עלולים להגיד, במקום לתלות את החיסרון בכם, אתם תגידו, אתה יודע למה נטלה, למה ניטל טעם הפירות? בגלל שמעשה פרה אדומה זה מעשה כשפים. אז אומר, לא, ולא תיסעו עליו חטא, תיזהר, שלא תגידו שמעשה פרה אדומה זה מעשה כשפים. בהרימכם את חלבו ממנו, תרימו תרומות ומעשרות, שישאר טעם טוב בפירות, ואז לא תטעו לומר שמעשה פרה אדומה זה מעשה כשפים. ככה הוא מפרש את הסמיכות של הפסוק. מה? זה הפעולות שמחוץ להם טעם. בגלל זה מה? פירות שמחוץ להם טעם. אין להם טעם. כן, אומרים, נכון, זה סיפור ידוע, הרב מרדכי אליהו שהגיע לחוץ לארץ, ראה זיתים גדולים, אמר זה פירות של ארץ ישראל. אמרו לו הרב, פה זה ארצות הברית. אמר להם, לא, תסתכלו, זה פירות, פירות כאלה גדולים ויפים, זה פירות של ארץ ישראל. המילים האחרונות, לא תחללו ולא תמותו. גדולים אבל לא בטעם. לא תחללו ולא תמותו. ומיד זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. אומר גם שם רבי אברהם פלאצ'י, לא תחללו ולא תמותו. הגמרא אומרת במסכת מועד קטן, בדף כ"ח, רבי אלעזר היה אוכל תרומה. והגיעה השעה שהוא צריך להיפטר מן העולם. הגיע האדון, מלאך המוות, בא לקחת אותו. אז כשהוא רואה אותו, אז הוא אומר למלאך המוות, אדוני, אני באמצע לאכול תרומה, זה קודש. ואם אתה תיקח אותי, אז עכשיו זה מיטה. אז זאת אומרת שאתה גורם עכשיו תומעה לתרומה. חכה עד שאני אגמור את התרומה. אומרת הגמרא, הוא חיכה. הלך לחפש, להתעסק עם פציינטים אחרים, וחלף שעתה, אומרת הגמרא, עבר הזמן. לא יודע מתי הוא חזר אליו, אבל עבר הזמן. מסתבר שרבי אלעזר הוא היה נזהר תמיד שלא לתמות תרומה. תמיד הוא היה נזהר. וכמו הסיפור שהגמרא אומרת על רבי יהושע בן לוי, שלקח למלאך המוות את הסכין שלו ונשבע שהוא לא יצא מגן עדן, אז אמרו, בוא נבדוק אם פעם קרה במשך החיים שלו שהוא נשאל על השבועה, הוא עשה התרת נדרים על השבועה או לא. אם הוא לא עשה התרה אף פעם, אז אנחנו לא יכולים לחייב אותו שיצא מגן עדן. ובאמת בדקו, ראו שמעולם הוא לא חזר מדבריו. כל מה שהיה נשבע היה מקיים. אז לפי זה הוא נשאר שם. אז אומר גם כן כאן,
רבי אלעזר, הוא היה נזהר תמיד לא לחלל את התרומה. כיוון שהוא נזהר לא לחלל את התרומה, אז כשהוא אמר עכשיו טענה כזאת למלאך המוות, אז מלאך המוות לא הייתה לו ברירה, הוא היה צריך לקבל את הטענה. טוב, זה טוב למי שהוא כהן, אז יש לו איזה קונץ כזה שהוא יכול לעשות למלאך המוות, להגיד לו, שמע, אני כל פעם שהוא מרגיש לא טוב, מרגיש שיש לו איזה בעיה בדופק, בלחץ דם, שילך יחיל לאכול, יתחיל לאכול קצת ענבים של תרומה, ישים לידו, כשמלאך המוות יבוא, יגיד לו, שמע, אדוני, אני לא יכול, זה יתמה פה את התרומה. אבל מה יעשה מישהו לא כהן? אז הגמרא מספרת שם, שכשהוא הגיע, מלאך המוות הגיע לרב ששת, אז רב ששת אמר לו, תן לי 30 יום לחזור על כל הלימוד שלי, תבוא עוד 30 יום. ונתן לו, אומרת הגמרא, אני רוצה להגיע, שאני אחזור על כל הלימוד שלי, יגיע לשמיים, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. או המעשה שהגמרא מספרת במסכת שבת עם דוד המלך, שדוד היה יושב ולומד בשבת, מלאך המוות לא יכל להתקרב אליו. אין, אורך ימים בימינה, בשמאלה ושוט וכבוד. זה לא הולך ביחד, ואתם הדבקים, והשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. הוא חי, הוא לא יכול. לא יכול להתקרב למי שיושב ולומד, אז היה צריך לנענע לו את העצים. אבל מי שיושב ולומד, אז זה מרחיק ממנו את מלאך המוות. אז אומר רבי אברהם פלאצ'י, נפלא מאוד. כתוב בסוף הפרשה הקודמת, על תרומות ומעשרות, ואז כתוב, הפסוק אומר, ואת קודשי בני ישראל לא תחללו ולא תמותו. אם אתה לא תחלל אף פעם, אז אתה יכול לעשות גם כן מה שרבי אלעזר עשה. לא תחללו ולא תמותו. טוב, זה טוב לכהנים, ומי שישראל? מי שישראל, זאת חוקת התורה. יש לו אפשרות שהוא יישב וילמד, ואז על ידי הלימוד זה מרחק ממנו את יצר הרע. אבל סתם, בדרך אגב, שפת אמת כמדומני אמר, מה זה מה שדוד המלך אמר? הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, הודיעני השם קיצי ומידת ימי, מה היא ידעה מחדל אני? אני רוצה שאתה תודיע לי באיזה יום אני אמור, מתי? אמר לו, לא, אני לא יכול. עד שבסוף, אמר לו, אני אתה בשבת. אז הוא אומר, ישב ולמד בשבת. אבל מה, הוא עושה פה קונצים עכשיו שאני אתן למלאך המוות, כאילו אני לא אתן לו לקחת את נשמתי, מה זה? תמיד, אני בתור בחור ככה תמיד חשבתי, כנראה הוא רוצה לעשות פה איזה חוכמות עם מלאך המוות. שאתה לא תוכל להתקרב אליי, ואז הוא היה צריך לעשות לו גם כן קונצים כנגד, הלך נענע לו את העצים, ובסופו של דבר לקח את נשמתו. אבל הוא אומר... אבל הוא אומר, זה לא העניין, שנייה רגע, הוא אומר, זה לא העניין של חוכמות שדוד המלך רצה לעשות. דוד המלך פשוט ידע, תגיד לי מה היום האחרון. אם אתה אומר מה היום האחרון, אז אני רוצה לנצל את הזמן שלי, שלא יהיה לי דקה שהיא לא מנוצלת. אז דוד, הקדוש ברוך הוא אמר לו, שמע, יום שבת זה היום האחרון. אז מיום כניסת שבת, דוד אומר, וואי, מה, זה היום האחרון שלו עלי אדמות. צריך לנצל כל שבריר שנייה, כל רגע, כל רגע. לא בשביל שמלאך המוות לא ייקח את הנשמה שלו. לא זה מה שיעסיק אותו, זה דברים הקטנים. הוא פשוט רוצה לנצל עוד רגע ועוד רגע ועוד רגע. כשבן אדם רוצה והוא יודע מה לנצל, אז זה פלוס גדול, שאדם יודע. אומרים שהיה איזו אספה של כמה מנהלי חברות בארצות הברית, אנשים עשירים מאוד, והיה יום הרצאות, כל איזה 3/4 שעה מגיע איזה מרצה אחר עם חומר שהוא מרצה להם ומספר להם, כל אחד בא ומוכר להם משהו. באמצע היום הגיע איזה מרצה מבוגר, יושב שם וכולם מחכים למוצא פיו, בוא נשמע מה הוא ימכור לנו. אז הוא מוציא אקווריום זכוכית ומתחיל להוציא מתחת השולחן אבנים וממלא את האקווריום, והם מסתכלים עליו, מסתכלים, מסתכלים. כשהוא סיים, אז הוא אומר להם, תגידו אתם, יש פה עוד מקום באקווריום או אין? אז אמרו, לא, מסתכלים, טוב, אין. אז הוא מוציא אבנים קטנות, אבני חצץ, והתחיל למלות, וזה הרי נכנס בין אבן, בין אבן הגדולה, יש הרי הרבה חללים, נכנס, נכנס, נכנס. כשסיים, אמר להם, יש עוד מקום או אין? אז אמרו לו ישר, כן, יש, כבר קלטו את הרעיון. אבל הם עוד לא יודעים, הוציא חול, ואז הוא הכניס, ראה ש... כשהוא סיים את ה... אמר להם, יש עוד מקום או לא? אמרו, יש. איפה יש? הם לא יודעים, הם לא מחכים, הם יודעים שזה מה שהוא יגיד. הוציא להם בקבוק מים, מילה. אז הם היו בטוחים שהמסר שהוא רוצה להגיד להם זה שכשבן אדם רוצה לחפש זמן ולמצוא משהו, אז תמיד הוא ימצא זמן. הנה, אתה רואה? נראה לך שאתה מלא. אתה יכול למצוא פה עוד חור, ופה עוד חור, ופה עוד חור.
אמר להם, אבל אני לא רציתי להגיד את זה. אני רוצה להגיד משהו אחר. אתם יודעים למה הוא יכל להכניס את הדברים הקטנים, את החצץ ואת החולות ואת המים? בגלל שקודם כל הוא סידר את האבנים הגדולות. אבל אם הוא היה מכניס קודם כל את החולות ואת המים, אז זה כבר היה ממלא לו את הכל, והוא לא היה מצליח להכניס את האבנים הגדולות. אדם צריך לדעת תמיד מה הגדול ומה הקטן. ותכניס קודם את הדבר הגדול. בחיים של הבן אדם יש הרבה דברים גדולים, ויש גם דברים קטנים. יש דברים חשובים, ויש דברים פחות חשובים. אם אתה תמלא לעצמך את היום בדברים שהם לא חשובים, אז אתה כבר סוחט את הכוחות לדברים הלא חשובים, וזה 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 וזה, ולדברים החשובים כבר לא נשאר מקום. אתה צריך לעשות הפוך. קודם כל, אני מפנה לעצמי את הזמן לדברים החשובים. אחרי זה, אם יישאר זמן, אז אני אפנה, יכניס לעצמי פה, יכניס לעצמי שם, פה יציאה, שם, אבל קודם כל, שאני אדע מה העיקר ומה התפל, מה התכלית. נראה עוד. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין במום אשר לא עלה עליה עול. כאן הרבה שואלים, למה התורה אומרת זאת חוקת התורה אשר ציווה השם? לכאורה היה צריך להגיד זאת חוקת הפרה. הרי כל הפרשה פה מדברת על פרשת פרה. אז מה זה זאת חוקת התורה? ובאמת יש כאן מוסר גדול שזה בא ללמד לא רק על עצמו, ללמד על הכלל כולו יצא. כי כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אז שלמה המלך ידע 3,000 טעמים היה אומר על כל מצווה ומצווה, חוץ מפרשת פרה אדומה. אבל אם אנחנו היינו מוצאים טעמים על כל מצווה ומצווה, ואדם שימצא טעם, אז הוא יכול להתחיל ולדרוש כבר את הטעמים. רגע, פה אתה אומר ככה, ומה יהיה אם אני לא אראה שזה ככה? אחר, אלישע בן אבויה ראה ילד שאבא שלו אמר לו, לך, תעלה על הסולם ותעשה מצוות שילוח הקן, ובחזרתו נפל ומת, אמר, איפה וערכת הימים? התורה הבטיחה על כיבוד אביהם וערכת הימים, על שילוח הקן למען יאריכון ימיך. איפה שכר של זה? איפה אריכות ימים של זה? יצא לתרבות רעה. זאת אומרת שהטעם לפעמים במצווה הוא עלול להביא את האדם למסקנות לא נכונות. באה התורה ואמרה, תדע לך, זאת חוקת התורה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כאן מצוות פרה אדומה, והמצווה הזאת תלמד אותנו על כל המצוות כולם. כל המצוות זה זאת חוקת התורה. תעשה את המצווה בתור חוקה. יש מישהו שהוא מחוקק, והוא מבין גבוה מעל גבוה, נשגב מבינתנו. ואנחנו עושים את מה שהוא עושה, מה שהוא רוצה אנחנו עושים. אם אתה רוצה למצוא לעצמך טעם, אל תחשוב על שאתה כבר השגת והבנת את כל דרכיו, כי גבוהו דרכיו מדרכנו. זה על קצה המזלג, מה זה? זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. כי באמת, אם אנחנו לוקחים את הדבר הזה, דוד המלך היה אומר, זמירות היו לי חוקיך בבית מגוריי. רש"י מביא במסכת סוטה, בדף למדהי, זמירות היו לי חוקיך בבית מגוריי. בשעה, מה זה בבית מגוריי? לא כשהוא היה יושב בארמון שלו ושמה, והניח השם אליך מכל אויביך מסביב ישבתם בטח. לא, דוד המלך היה נרדף משאול המלך, כשהיה רודף אחריו להרוג אותו, במערות, בנקיקים שבסלעים. שמה דוד המלך היה יושב ואומר, זמירות היו לי חוקיך בבית מגוריי, במקום שאני מלשון מגור, פחד, שהוא אשר יגור אותי בא לי. זמירות היו לי, איפה הוא מצא שעשוע? כשהוא הולך ובורח, ושם הוא מפחד, והוא לא מבין למה עלתה לו ככה, היה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, בשביל מה עשית אותי מלך ושאול רודף אחריי? לא צריך את זה. תן לשאול שימשיך להיות מלך, או שתחפש מישהו אחר שיהיה מלך. אבל למה אני? בדיוק אני צריך לברוח. ודוד המלך לא ישאר אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא. איפה? מה נתן לו את הכוח? דוד המלך אמר, זמירות היו לי חוקיך. התורה שלך הייתה לי מבחינה של חוק. אז אני יודע, אני לא מבין, את התורה אני לא מבין. אז מה, את ההנהגה שלך שאתה מתנהג אני אבין? גם זה אני לא מבין. אז נכון, אני צריך לברוח, אבל אני יודע שמה שאתה עושה זה טוב. סיפר איזה יהודי אחד, שהוא היה ילד, והתפלל אצל רבי שמחיים זוננפלד, רבה של ירושלים, לפני קרוב ל-100 שנה, התפלל בשמחת תורה, והאשכנזים שרים, יש להם פיוטים שהם שרים, אין כלוקנו, אין כדוננו, אחר כך אומרים מי כלוקנו, מי כדוננו, אז הוא ניגש אחרי התפילה לרבי שמחיים זוננפלד, והוא שואל אותו, הרב, יש לי שאלה, למה אתה אומר, קודם כל, אין כלוהינו, אין כדוננו, ואחר כך אתה אומר, מי כלוהינו, מי כדוננו? לכאורה, קודם כל אתה צריך להגיד, מי כלוהינו, מי כדוננו? כשאתה שואל, אחרי השאלה, באה התשובה, אין כלוהינו, אין כדוננו, אין כמלכנו. אבל למה הוא הפך את הסדר? אז אמר לו רבי שמחיים זוננפלד,
הוא היה ילד, לילד הזה. אז הוא אמר לו, אתה היית במערת צדקיהו, ליד שער שכם יש את מערת צדקיהו. אז הוא אמר לו, אתה יודע שכשנכנסים למערה, מי שרוצה להיכנס למערה ולצאת בשלום מן הקודש, לצאת חי, אז הוא צריך לעשות לעצמו כל מיני סימני דרך. צריך לראות, לזכור לעצמו, פה הייתה איזה אבן גדולה, פה יש איזה סלע שבולט, פה יש איזה משהו. ואז כשהוא עושה סימני דרך, אז הוא נכנס עמוק, אבל הוא יכול תמיד לחזור אחורה, כי הוא זוכר את הדרך. אבל אם הוא ייכנס והוא לא יעשה לעצמו סימנים, אז הוא עלול לטעות, והרבה אנשים רבים חללים מפילה. הרבה אנשים נכנסו למערות ולא ידעו את הדרך חזור, ונשארו שם בלי לחזור. אז הוא אמר לו, תדע שבמהלך החיים, בן אדם עובר בכל מיני דרכים. קודם כל הוא צריך לעצמו, לעשות לעצמו סימני דרך. בן אדם צריך קודם כל להגיד, אין כאלוהינו, תזכור את זה חזק, שזה יהיה לך בנשמות. אין כאלוהינו, אין כדוננו, זה הסימני דרך. אחר כך צא למסלול, מי כאלוהינו, מי כדוננו, אתה תלך, אתה תשאל את עצמך, בהרבה פעמים, אני מגיע לצומת, אני לא יודע מה קרה, על מה זה בא לי ועל מה זה בא לי, מה שהם רוצים ממני עכשיו, מה עכשיו. אם יש לך סימני דרך, יש לך כותרת, אין כאלוהינו, אין כדוננו, אין כמלכנו ואין כמושיענו, עכשיו אתה יכול להתקדם הלאה. הוא אמר היהודי הזה, שאחרי הוא גדל והוא עבר את כל מאורעות השואה, הוא אמר שבמשך 40 שנה הוא הגיע למצבים שלפעמים הוא הרגיש שטוב מותו מחייו. השם ישמור, המצבים שהיה שם בשואה. הוא אומר, אבל תמיד הוא זכר את המשפט הזה שרבי יוסף חיים זוננפלד אמר לו, שים תמיד סימני דרך, יש לך סימן, יש לך סימן לדעת, אין כאלוהינו, אין כדוננו, אין כמלכנו. זהו, זה הסימנים שלנו, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו את הכי טוב. וזה מקשר אותנו למה שכתוב בסוף, ועם זה אני מסיים, בסוף הפרשה, כתוב, וידבר העם באלוהים ובמשה, ויסעו מאור ההר דרך ים סוף לסבוב את ארץ אדום, ותקצר נפש העם בדרך. וידבר העם באלוהים ובמשה, למה היה אליתנו ממצרים למות במדבר? ואז הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם וימות עם רב מישראל. מה מידה כנגד מידה? ועוד רש"י מביא, ותקצר נפש העם בדרך, בתורח הדרך שהוקשה להם. אמרו, עכשיו היינו קרובים להיכנס לארץ, מה עכשיו אנחנו חוזרים לאחורה? אנחנו הולכים לעשות עכשיו עוד 38 שנה פה? אז בשביל זה כבר הם איבדו את ההשתונות. זה לא פשוט, אנחנו קוראים את זה ככה ואומרים, וואי, תראה, הם דיברו. הרמב"ן בסוף, בפרשת בעלותך, כשהרמב"ן אומר את המסעות, איך שהם היו נוסעים, לא יום ולא יומיים, לא חודש, בעריך הענן על המשכן יחנו, ובעלות הענן מעל המשכן יסעו, ויש אשר ישכון הענן ימים רבים. יש יום אחד, אתה מפרק את המזוודות, למחרת בבוקר אתה רואה שהענן עשה, וואי, תשמע, אני כל אחד פה נמצא עם איזה 50 ילדים, צריך לפרק את המזוודות שלהם, את המזרונים, עכשיו תקפל עוד פעם. ותקצר נפש העם בדרך, הרמב"ן אומר, שם הקדוש ברוך הוא משבח את עם ישראל, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר. זה חסד שעם ישראל הלך אחרי הקדוש ברוך הוא ככה בלי לדבר. זה לא מובן מאליו, אנחנו מבינים, הקדוש ברוך הוא הוציא אותם, הם הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא, ובעיניים עצומות. פה, אחרי 38 שנה שהם שמה, הם פתאום רואים שהם חוזרים אחורה, אז הם היו בטוחים שהם הולכים לעשות עוד 38 שנה. אז כבר, ותקצר נפש העם, זהו, כבר אין להם כוח. והקדוש ברוך הוא שלח את הנחשים השרפים. מה היה המידה כנגד מידה? כשהנחש בא לחווה ופיתה אותה, מה הוא אמר לה? אמר לה, כדאי לכם לאכול. למה? ויתם כאלוהים, ידעי טוב ורע. רגע, אבל למה? ויש בחשבון פשוט. הקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה. הקדוש ברוך הוא הרי טוב ומטיב לכל. אם הקדוש ברוך הוא אמר להם לא לאכול מעץ הדעת, סימן שזה הכי טוב. אין משהו יותר טוב מזה. ומה הנחש בא ואומר לחווה? לא, כדאי לכם. תאכלו מעץ הדעת, ויתם כאלוהים, יודעי טוב ורע, נפקחו עיניכם. זאת אומרת, במילים אחרות, שמה שהשם עושה זה לא הכי טוב. יש משהו שהוא יכול להיות יותר טוב מזה. שאתם תאכלו מעץ הדעת. זה הכפירה בעיקר. אם עם ישראל קצרה נפשם, נכון, לתקצר נפש העם בדרך. אבל תדע לך שהאמונה שלך צריכה להיות כזאת חזקה, שאתה עכשיו הולך אחרי השם בעיניים עצומות, ולא מעניין אותך כלום, וזה הכי טוב שיש לך, גם אם נראה שזה הכי גרוע שיש לך, כי זאת החוקה, וזהו, אנחנו לא מבינים מה השם עושה. כשעם ישראל ירדו מהמדרגה הזאת, אז הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים השרפים. תראו, שאלה הנחש, זה הנחש שבא עם הפיתוי הזה לחווה אז,
וחווה נכשלה בידיעה הזאת. אתם רוצים לחזור על אותו המוקש, והמידה כנגד מידה זה שהיו משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, ואז היו נרפאים. שם יזכה אותנו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.